פעם מזמן גר נסיך אחד בארמון יפה ונעים. אך יום אחד תדרו השמיים, מאבק פרץ בממלכה. המלכה עם ילדיה נמלטו למבצר מוגן על ראש הר. שם היא התחזקה ולמדה להכיר את כוחותיה החדשים. הנסיך גם הוא נחשף לכישרונותיו הרבים, ואף שימש כיועץ לכל הילדים במבצר על ראש ההר. אביו המלך עבר ניסיונות רבים ושינויים לטובה. הוא למד בהדרגה לכבד מחדש את המלכה. המלכה בנתה לעצמה דירה חזקה ובטוחה, מוקפת בעצי תפוח, והנסיך גר בטירה עם המלכה ואחיו הקטן. עם חלוף הזמן חש הנסיך שיש לו את הכוחות להתמודד בהצלחה עם כל אתגר בחיים. מרינה לוגינוב, בת 41. מיכל חלימי, בת 29. תהילה נגר, בת 31. וויג'אן אבו חמיד, בת 15. כחצי מיליון ילדים החשופים היום לאלימות בביתם הם ילדים שקופים במדינת ישראל. אין תהליכי איתור מובנים במערכת החינוך, אין תוכניות טיפול ומניעה לילדים, וכל אלה מותירים חלל עצום שתורם להחרפת התופעה. חשוב להגיע ולטפל בילדים האלו כמה שיותר מוקדם, כדי למנוע את הפגיעה והנזק הנלווים להתפתחותם בבית רבוי אלימות. ילד יזכור לעד את כף היד שהקטה אותו, ויזכור את כף היד שהקטה את אמא שלו. אמא תישא לעד את הכאב המכה שהיא קיבלה, אבל עוד יותר מזה, את כאב המכה שהילד שלה קיבל. גם הילדים שהם מאוד חברתיים, אפילו אולי אפילו קצת יותר מדי, מראים את עצמם, שזו, ככה אני ראיתי את עצמי, המצחיקה, אני צוחקת על עצמי, אני יורדת על עצמי, ככה אני מאוד חברתית וחברותית, ואף אחד לא יודע, אף אחד לא רואה, אף אחד לא שומע. זה נכון שהיחידה ההורית שבה מתקיימת אלימות היא המקור לבעיה. אבל אסור לנו לשכוח שהם גם המפתח לפתרון. כף היד, שיכולה להיות אגרוף קשה, אלים, מכאיב, מרסק הרבה פעמים, לא רק פיזית, אלא בטח בהיבט הפסיכולוגי, היא גם כף יד שהייתה פעם בשלבים מסוימים פתוחה. היא יכולה להיות חמה, היא יכולה להיות מלטפת ויכולה... איך אנחנו אומרים, איך הילדים שלי אומרים, תביא כיף אמא, אוקיי? היא יכולה גם להיות פתוחה לשלום, ואנחנו תמיד צריכים לשים את זה ב-back of the mind שלנו. זאת אומרת, החלק הזה שבעצם יש משמעות לעשייה שלנו מול גברים אלימים, מול נשים שהן קורבנות לאלימות, ובוודאי מול ילדים חשופים לאלימות שהרבה פעמים קשה לנו להגיע אליהם. יש לנו הרבה יכולת לעשות כחברה, וכל אחד בעצם בחלקת האלוהים הקטנה שלו, יכול לעשות שני דברים מרכזיים, ואני תמיד אומרת את זה. הוא יכול לעשות, לעזור להורים לעשות ויסות, ולא רק זה, גם לעשות מה שנקרא meaning making, לעזור לילדים להבין את פשר החוויות שלהם. זכרו והזכירו לפרי שנשר את העלים ואת הענף. הזכירו לקוצים הקשים שהיו רכים באביב, ואל תשכחו שגם האגרוף היה פעם כף יד פתוחה ואצבעות. כי אפשר להישאר אדיש למראות ולמקרים האלה, למציאות בה 12 נשים נרצחו בשנה בממוצע. למצב בו 14 מקלטים שהמשרד מפעיל עוברים יותר מ-900 ילדים ומעל 700 נשים. לראשונה מאז שנת 2000 נגענו בתעריף המקלטים והעלינו אותו ב-33% לגובה של 20,500 לאישה ולילדיה. אבל אם הצלחנו לעשות דבר אחד לילדים האלה שהגיעו אלינו, להיות מבוגר משמעותי בשבילהם, ושהם ידעו בגיל 9.5 כשהם יצאו מהמרכז, שהם לא לבד בעולם, שלא הכל על הכתפיים שלהם, שיש אנשים מיטיבים בעולם, הם ידעו למצוא ולחפש אותם. אנו מחנכים את דור העתיד, שאלימות אינה דרך לקיים כל סוג של תקשורת, וששוויון בין המינים אינו חלום רחוק. אפשר לטפל בתוצאות ההרסניות של האלימות, אך למגרה
ניתן אך ורק באמצעות חינוך. חייבת להיות תוכנית שתאומץ על ידי ממשלת ישראל כתוכנית חובה לכל אנשי המקצוע בתחום החינוך, הבריאות והרווחה, מתוך מטרה להפוך אותם לגורם המאתר והמטפל בילדים הללו. והמערכת הטיפולית והמשפטית מסתרכת מאחור ומפגרת אחרי המחקר, התוצאה היא שמי שנשאר מאחור אלה הילדים. יש מאוד קושי לשכנע את שני בני הזוג להעביר את הילד להליך טיפולי. ההורים צריכים להיות חלק מהתהליך. אי אפשר לטפל בילד כשההורים לא עוברים תהליך נוסף. כשהפגיעה לא מתרחשת באופן ישיר על ילד, כשהוא לא יכול לבוא ולהגיד, הרביצו לי, עשו לי, נגעו בי, הילד עצמו מאוד מתקשה לזהות את עצמו כנפגע, וגם לנו כחברה מאוד קשה לזהות את אותם ילדים כנפגעים. הרצון האוניברסלי שלנו כבני אדם הוא לשכוח, הוא לא לגעת בכאב, הוא לא לראות את הרוע האנושי. כמה כואב לנו להכיר בחולשת האדם, ברוע, לדעת שאנשים מחרידים עושים מעשים כל כך מחרידים. אבא, תדגים לי על אמא, איך היית רוצה שבן הזוג שלי יתנהג אליי בעתיד? תדגים לי עליה איך אוהבים אישה מבפנים, איך נותנים לה ביטחון שהיא לא לבד, ותדגים לי גם כמה עקבי אתה לגבי כל אלו. אני מבטיחה לך אבא ללמוד ממך הכל.